מנוחס דף י' ד', אנחנו מתחילים במשנה בעמוד הקודם למטה. שחט שני כבשים. כמובן מדברים כאן משני כבשים של שלמי ציבור של עצרת, שיחד איתם מביאים שתי חלות. וכשהוא שחט אותם הוא חשב לאכול אחת מן החלות למחר. אז הוא עשה פה פיגול. הקטיר שני בזיכין לאכול אחד מן הסדרים למחר. רב יוסי אומר, אותו החלה ואותו הסדר שחישב עליו. מי שיוכל אותו, פיגול וחייבים עליו קראת. והשני, פסול. אבל מי שיוכל אותו ואין בו קראת. החכמים אומרים, זה וזה פיגול, כל הלחמים נתפגלו. וחייבים עליו קראת. אומר רבונה. רבונה בא להסביר את סברת רב יוסי. שלמרות שחל כאן פיגול, רק על החלה שהוא חשב עליה ולא על החלה השנייה. למה? אומר היה רב יוסי פיגל בירך של ימין, גם אם הוא ישחוט בהמה, ויוכל, יחשוב לאכול מירך ימין חוץ לזמנו, וזה נהיה פיגול. לא נתפגל הירך של שמאל. מה הייתה אם? אם הייתה מסבורה, אם הייתה מקרוא, אם הייתה מסבורה. לא עדיף המחשבה ממה עשי התומו. אילו יתמך הדבר בזמן שהוא מפורק ונפרד משאר האיברים. מי יתמה ליקולה? אז כך גם במחשבה, כשהוא חשב על העבר, רק העבר הזה נהיה פיגול. מביתם מקרוב והנפש האוכלת ממנו, מה זה ממנו? ממה שהוא חשב לאכול חוץ לזמנו. אבונה תיסה ממנו ולא מחברו. איתו רב נחמן לרבון. כתוב הברייתא, לעולם אין בו קראת במי שאוכל את הלחמים של הכבשי הצרס. עד שיפגל בשתיהן בכזית. רק אם הוא יחשוב לאכול כזית משני הלחמים ביחד, חוץ לזמן. אבל פי שהוא חושב חצי כזית מזה וחצי כזית מזה, אבל כיוון שהוא חשב בשתיהן בכזית, זה נהיה פיגול. אז אנחנו מדייקים. דווקא אם הוא חשב בשתיהן, אין. באחת לא. אם הוא חשב לאכול אחת מן החלות, אז לא יהיה קראת בשתי החלות. למה לא? מנה, אילה עם הרבנן. הרי אפילו באחת מהם למה, ברגע שהוא חשב לאכול מחלה אחת, גם השנייה נהיית פיגול. אלא פשיטה שהברייתא הזאת היא רב יוסי. שאם הוא חשב לאכול כזית מחלה אחת, היא נהיית פיגול, אבל השנייה לא. ואף על פי כן, כשהוא חושב לאכול משתיהם ביחד כזית, זה כן נהיה פיגול. בא עכשיו רב נחמן ושואל. היא אמרת בשלוימה, בבהמה חד גופה הוא משום אחי מצטרף. אז לכן מובן שבשתי חלות, למרות שבפועל שתי חלות הם שני גופים, אבל אם הוא חשב לאכול כזית משניהם ביחד, המחשבה שלו מערבת אותה, כי בסופו של דבר הם קרובן אחד. אלא היא אמרת של אפילו לגבי בהמה שתי יריחות תראי גופנינו, למרות שהם באו מגוף אחד. אתה אומר הם שני גופים נפרדים. אז גם החלות האלה, שהם לכתחילה שני גופים נפרדים. מה עוזר שהוא חשב במחשבתו לאכול משניהם כזית? איך המחשבה שלו מערבת אותם ליחידה אחת? מי מצטרפה? אומרת הגמרא, אתה צודק. רבונה יבוא ויגיד שהברית הזאת לא קשורה לא לדעת רבונה ולא לדעת רבי יוסי, אלא זה נושא חדש. הומנה רבי היא דתניא, השוחט את הכבש לאכול חצי זית מחלה זו, וכן הוא שחט את חברו את הכבש השני לאכול חצי זית מחלה זו. אז אין פה כבש אחד שהוא חשב בו כזית אחד שלם. רבי אומר אני שזה כשר. אין פה כבש אחד עם כזית שלם, ואין פה חלה אחת עם כזית שלם. טעם אמר חצי חצי. אבל אמר כזית משתיהן מצטרף. אז זה הברייתא הזאת. שאתה אמרה, מה הרווחת בתירוץ? רגע. ורבי עלי בדמה. היא עלי בדרבנן אצלנו, שכשחלה אחת נתפגלה כל פיגול. אפילו באחת מהם נאמר. היא עלי בדרב יוסי. הדרה קושן לדוכתי. שרואים שעלי בדי רבי יוסי המחשבה על שתיהם מצרפת סימן שבשתי ריחות זה נקרא גוף אחד, ודווקא פה שהם שני גופים רבי יוסי מפצל, ולכן כשהוא חושב על שניהם זה מצטרף. לא, למה עלי בדי רבון ולא תימד שיפגל בשתיהם,
אלא האמת תגרוס בברייתא עד שיפגל בשניהן. שניהן לא הכוונה שתיהן, שתי החלות. אלא שניהן הכוונה שני הכבשים. ואפילו באחת מהם, ולהפוק מדי רב מאיר, אפילו באחת מהחלות, ולהפוק מדי רב מאיר, שהוא יגיד לנו בהמשך, מפגלין בחצי מתיר, שני הכבשים האלה, שניהם הרי מתירים את הלחם. לפי דעת רבונו, אין כאן פיגול רק אם הוא מפגל בשני הכבשים, בכל המתיר. לפי רב מאיר, גם בחצי מתיר זה פיגול. אז קומש מלון זה לא כמו רב מאיר. אז זה הנושא, הנושא שלנו, שתיהן שתי הכבשים. יוחם, מה היא לאוי לו? מה, הברית אמרה, לעולם אין בו קורס. המילה לאוי לו, משהו, יש פה איזה חידוש גדול, משהו מיוחד. היא אמרת בשלמה, בשתיהן. הכוונה, בשתי הכבשים וגם בשני החלות ובשניהם. ורב יוסי היא. זה שיטת רב יוסי, שבדרך כלל חשיבה על חלה אחת, לא מפגלת את החלה השנייה. אבל פה שהוא חשב על שניהם, וגם להפוקה מדי רב מאיר, ומדי רב בונון קוסי, להפוקה מדי רב מאיר, כי פה זה חצי מתיר. ומדי רב בונון שסוברים, שאם הוא חושב על לחם אחד, הכל מתפגל. פה רבי יוסי אומר, לא, רק כיוון שהוא חשב לאכול משתי החלות. היינו, זה כלומר לא אילום, זה חידוש גדול. אלא היא אמרת רב בונון, וזה רק להפוקה מדי רב מאיר, מה אילום, אילום, מה החידוש הגדול? ועוד, עוד קושיה. הוא אמר רב אשי, תושמע, רבי אומר משום רב יוסי, פיגל בדבר הנעשה בחוץ. פה אנחנו מדברים על קורבן שעושים אותו בתוך ההיכל, שמחטאות הפנימיות. פיגל בדבר הנעשה בחוץ, פיגל בדבר הנעשה בפנים, לא פיגל. כיצד? היה עומד בחוץ, היינו בעזרה, ואמר, הרי אני שוחט, על מנת להזות מדמו למחר. איפה מזים את הדם? בפנים, בתוך ההיכל. לא פיגל. למה? כי זה נקרא שמחשבה בחוץ, בדבר הנעשה בפנים. היה עומד בפנים בתוך ההיכל, ואמר, הרי אני מזה, על מנת להקטיר אמורים למחר. את האמורים מקטירים בחוץ. ולשפוך שיריים למחר, לא פיגל. למה? שמחשבה בפנים, בדבר הנעשה בחוץ. היה עומד בחוץ ואמר, הרי אני שוחט על מנת לשפוך שיריים למחר ולהקטיר אמורים למחר פיגל, כי זה נקרא מחשבה בחוץ, בדבר הנעשה בחוץ. עד כאן הברית. לענייננו, מה כתוב כאן במילים האלה? שהוא חשב על מנת לשפוך שיריים למחר. חשב על השיריים. להפגול למי. מה אתה רוצה לומר שנהיה פיגול? אילה אם להפגול לדם, שהדם עצמו יהיה פיגול. היינו, שמי שיוכל אותו, חוץ מזה שהוא חייב קראת אכילת דם, הוא יהיה גם חייב קראת על פיגול. זה לא נכון. דם מי מפגל? יכול לחול על דם שם פיגול? ודאי שלא. ואותנה, משנה מפורשת בזבחים. אילו דברים שאין חייבים עליהם משום פיגול. הקומץ והלבונה והקטורת ומנחת כהנים, שהיא כליל, ומנחת נסחים ומנחת כהן משיח. והדם, הכלל בכל הדברים האלה, שהם לא ניתרים. הם בעצמם המתירים. על המתיר לא יכול לחול שם פיגול. אלא פשיטה, שמה אתה אומר? שהוא שפך את השיריים, הוא חשב, זה דין פיגול ביחס למה? להפגול לבשר. מפורש, מה אתה רואה? ומה אתה מדלו חשיב בי? בבשר גופי. אלא הוא חשב רק על אדם, מודה רב יוסי. אמר רב יוסי, מפגל הבשר נהיה פיגול. אוכל חשיב בי בזבח גופי, בירך ימין. לא קושקן דפגיל בירך ימין, פיגל בירך שמאל. קושיה מפורשת. ועוד, עוד קושיה. אמר רב הנה תושמע, הקומץ את המנחה לכל שיעריה או להקטיר קומצה למחר. מודה רב יוסי בזו שפיגל וחייבים עליו קרת. להקטיר קומצה, מה נהיה פיגול? להפגול למה אילה, אם להפגול לקומץ, קומץ מניה פיגול, מי מפגלה? ואותנן, אלו דברים שאין חייבים עליהם משום פיגול הקומץ וכו'. אז אלה פשיטה, שהוא חשב על הקומץ, ומה נהיה פיגול להפגול לשיריים? השתה, הוא מה, תמדו לא חשיב בו בשיריים גופה? הוא לא חשב עליהם, אף על פיקל מפגלה, אוכל לחושב בו בזביחי גופו לכל שכן. אז במקרה הגמרא הביאה כמה קושיות שלא כמו סברת רבונה. נחזור לדין הראשון. אז מה באמת סברת רבי יוסי? שמי שחשב לאכול מחלה אחת או מסדר אחד, החלה השנייה לא פיגול. אלא אמר רבי יוחנן הנתן ולרבי יוסי, הכתוב עשאן גוף אחד,
והכתוב עשאן שני גופים. איך כתוב? שתיים, שני עשרונים. מצד אחד התורה קוראת לזה שתיים. שתיים, מה הכוונה שתיים? דווקא אם הוא מביא שתיים, לא מביא אחת. זאת אומרת, התורה עשה את זה יחידה אחת של שתיים. מצד שני, מה פירוש המילה שתיים? כל אחת תלשים אותה ועורכים אותה בפני עצמה. היא מפצלת את זה, זה שתי חלות. לכן מה זה אומר? אחד, גוף אחד, דמעק ואדון. שני גופים. דאמר החמונה, הלכות דעבידה, הלכות דעבידה. את זה תאפה לבד וזה תעשה לבד. ולכן, ערבינו במחשבתו מתערבים, דה כתוב עשאן גוף אחד, אם הוא חשב בזמן שחיטת הכבש לאכול את שניהם, אז הוא בראש שלו התייחס אליהם כיחידה אחת, אז שניהם נהיים פיגול. פלגינו, הוא חשב לאכול מחלה אחת, מפלגה, זה מתפצל, דה הכתוב עשאן שני גופים, לכן החלה השנייה לא נהיית פיגול. אבל מה שאין כן בקורבן, בוודאי מי שחישב על ימין, כל הקורבן כולו, גם השמאל נהיה פיגול. בואי רבי יוחנן. פיגל בלחמי תודה מהו? במנחת מאפה מהו? לחמי תודה מביאים אותה ארבע מינים. מנחת מאפה, אדם שקיבל על עצמו להביא מנחת מאפה, לדעת רב שמעון לקמן, הוא יכול להביא, הוא לא חייב להביא את כל העשר חלות ממין אחד. הוא יכול להביא חמש חלות וחמש רקיקים. האם נאמר, מצד אחד, כיוון שיש קומץ אחד לכל החלות האלה, כשהוא לקח קומץ מפה, והוא חשב לכל מין אחד של החלות, האם גם פה רבי יוסי יגיד, רק המין האחד פיגול ושאר לו? או שפה, כיוון שזה קומץ אחד על הכל, אז הכל פיגול. תנה לי רב תחליפה ממערובה, ברייתא. וכן אתה אומר בלחמי תודה, וכן אתה אומר במנחת מאפה תנור, שגם שם רב יוסי חולק. תון רבון, בשעת שחיטה, לחישב לאכול חצי זית, ובשעת זריקה, חישב לאכול חצי זית. פיגול, מפני ששחיטה וזריקה מצטרפים. היא כדאמרי, שחיטה וזריקה, דתרווה יהיו מתירים. אין. שניהם יש להם פעולת התרה. מה פירוש? הזריקה מתירה את הבשר ואת האמורים למזבח. השחיטה היא לא מתירה, אבל היא מקדשת את הדם, כמו שאמרנו למעלה. אבל קבלה וזריקה, קבלה והולכה, שהם לא מתירים שום דבר ולא מקדשים שום דבר, הם לא מצטרפים. כדאמרי, שחיטה וזריקה, היא כדאמרי, הנח דמרח כאן, השחיטה שהיא ראשונה והזריקה שהיא אחרונה, אפילו שהן הכי רחקות אחת מהשנייה, מצטרפות. וכל שכן הנה דמקרבה. שאת אמרה, איני, ואותני לוי ארבע עבודות, אין מצטרפות לפיגול. שחיטה או זריקה, קבלה והולכה. אמרו ולא קשיה, הורי ביו רבונו זה מחלוקת תנאים דתמיה. השוחט את הכבש לאכול חצי זית מחלה זו, וכן חברו לאכול חצי זית מחלה זו. רבי אומר, אומר אני שזה כשר. אז אם כן, לפי רבי לא מצטרפים המחשבות. אמר לו אביי, אם עד שמעת לי לרבי חצי מתיר וחצי אכילה, לכן לא מצטרף. אבל כולו מתיר וחצי אכילה משמעת לי שלא מצטרף. אמר לו רובי בר רב חונון לאביי, והיא יתלי, אם אתה רוצה, אתה צודק. שרבי דיבר בחצי מתיר וחצי אכילה, ופה זה כל המתיר וחצי אכילה. אבל עדיין, היא יתלי לרבי שכולו מתיר וחצי אכילה. זה פיגול, אז בחצי מתיר וחצי אכילה, לפחות שיגיד פסול מטעם גזירה, לגזור חצי מתיר וחצי אכילה, אתו כולו מתיר וחצי אכילה. ומי אמר שגוזרים? אני אוכיח לך. זהו רב יוסי גזר, וגם רבונו גוזרים. מה הדוגמה של רב יוסי? רב יוסי הרי, רב יוסי גזר לתנא, להקטיר לבונתה למחר, רב יוסי אומר פסול, ואין בו קרת. והחכמים אומרים פיגול וחייבים עליה קרת. רב יוסי שבעצם אומר שזה לא פיגול. למה באמת הוא פוסל? שיגיד שזה קשור לגמרי. אלא מה? הוא פוסל עטו זה שיחשוב גם על הלבונה וגם על הקומץ.
ורבנה נמי גזרי דתנא פיגל בקומץ ולא בלבונה, בלבונה ולא בקומץ. רב מאיר אומר פיגול וחייבים עליו כרת כי מפגלים בחצי מתים. חכמים אומרים אין בו כרת עד שיפגל בכל המתים. למה? זה לא פיגול. נו, אז למה הם פוסלים? כי הם גוזרים. עטו שהוא יפגל בשני הדברים, גם בקומץ, גם בלבונה. אמר לו, אל תשווה. אוכי אשתו, בשלם מעטם גזר רבי יוסי קומץ זה לבונה, אותו קומץ זה מנחה. יש לפעמים מקרה שהוא דומה, אז צריכים לגזור. רבנן גזר קומץ של לבונה, אותו קומץ זה מנחת חוטה, שהוא בא בלי לבונה. הוא לבונה לבד, אותו לבונה בא בבזיחין שהיא כל המתי. כבשים נמה, כבש, אתו כבש חברו. בזח, אתו בזח חברו. אבל לא אחרי שאתה מדבר על מישהו שהוא פיגל בחצי מטיר על חצי אכילה. מי כחצי מטיר וחצי אכילה באלמה בעוד מקרה, דלקום וליגזור, אתו זה? ומסיים את הגמרא, אוכל נמה מסתברא לתמה לרבנן משום אחיו. משום גזירה. למה? דקטני סייפה במשנה, מה כתוב להלם? כשרבונן חולקים עם רב יוסי, במשנה בדף ט"ז, שהוא אומר, רבונן חולקים על רב מאיר, רב מאיר אומר מפגלים מחצי מתים, ורבנן אומרים לא. אז מה כתוב? מודים חכמים לרב מאיר במנחת חוטא ומנחת קנאות, שאין שם לבונה, שאם פיגל בקומץ שפיגול וחייבים עליו כרת, שהקומץ הוא המתיר. פשיטה, מה החידוש? הלמה לי? למתנה כלל? פשיטה, מי כמתיר אחינה? אלא למה? למה המשנה כתבה את זה? אלא לא, רק המשמלון, זה טעמה לקומץ, למה כשיש קומץ ביחד עם לבונה, והוא חשב רק בקומץ, ולא פיגל, למה פסול? משום דהי כקומץ, זה מנחת חוטא דדמי לב, צריכים לגזור זה, עד כאן, דף י' ד'.